סגירת המעגל מבחינת ההיסטוריה היהודית בעמק דותן בסיפורו של קרב עמק דותן. התחלנו למטה בחתמר מנשה ואנחנו נמשיך פה בחוות מעוז צבי. אז ברוכים הבאים לציבור המטיילים ולמכינות הקדמה צבאיות בית יתיר, בית מאיר, ארזי הלבנון, משכיות וחמדת. אנחנו רוצים לפתוח בתודה למפקד חטיבת מנשה אלוף משנה רסן אילן ולקצין האגמ"ר אינו וכן לחיילי חטיבת מנשה על המאמצים הגדולים שעשו לקיום אירוע זה וכן לכל הטיולים באזור בשנתיים האחרונות. נציג החטיבה, קצין האג"ם של החטיבה אמיתי, מוזמן. תודה רבה. קודם כל, אנחנו שמחים מאוד לראות אתכם פה. אנחנו ככה ברצף של טיולים. נמשיך בלי. אנחנו ברצף של טיולים שהתחלנו אותו ככה לפני שנתיים בתיאום הדוק עם כמה גורמים ביהודה ושומרון וכמה גורמים בכלל בארץ. לאט לאט אנחנו כל פעם מעלים הילוך וכל פעם אנחנו מוצאים פה קבוצות יותר גדולות ומטיילים במקומות שמזמן מטיילים לא היו בהם בצפון השומרון. אני שנתיים פה, גם המח"ט שלי רסן נמצא שנתיים בתפקיד וככה אנחנו מלווים את התהליך הזה יד ביד עם ההתיישבות. אנחנו שמחים על זה, אני מקווה שככה לאורך הזמן אנחנו נראה פה עוד קבוצות וקבוצות יותר ויותר גדולות ולא רק בחגים. אתם רוצים שאני אעשה פה ככה איזו סקירה קצרה? כן, ברור. אז אני אגיד ככה כמה מילים ככה גם איפה אנחנו נמצאים, מה אנחנו רואים, נדבר קצת על ההתיישבות בעיניים שלנו כצבא ואחר כך אם יהיו שאלות אני אשמח לענות. אז מה שבעצם אנחנו רואים, אמרו פה כבר, אנחנו מעל עמק דותן. עמק דותן מתחיל בעצם, אפשר לומר, באזור בקה ומבקה באיזשהו רצף של ואדי שבחלק מהמקומות יובלים של נחל חדרה שמתחברים לנחל חדרה, מתחברים פה לעמק דותן, ועמק דותן בעצם ממשיך איתנו ממש עד לפאתי ג'נין. מי שככה יסתכל עמוק עמוק בתוך השטח, איפה שהשלוחה מתחברת שם לשטח הבנוי, יש שם כפר קוראים לו ביר אל באשה, ומיד מאחורי ביר אל באשה ממשיך בעצם העמק לאזור של התיישבות שפעם קראו לה נחל גינת. היום היא לא קיימת, יש שם על המקום של נחל גינת האמריקאים בנו למנגנונים הפלסטינים מפקדה של מפקדת הבטחל, הביטחון הלאומי שלהם, שהוא משם הם מנהלים את כל הגזרה